לימור בורון, שלום, לילה טוב לך. החוג לתקשורת פוליטית במכללה האקדמית הדסה. אנחנו שומעים בימים האחרונים כמעט מדי יום, גם היום, על עוד קבוצה, כמעט אמרתי איגוד מקצועי נוסף שמצטרף אל המחאה הזאת נגד הגירוש, הפסיכולוגים, הרופאים, הטייסים, האינסטלטורים עדיין לא, אנחנו ממש מצויים בתוך קמפיין. לגמרי. לגמרי אנחנו מציעים בתוך קמפיין. צריך להבין שכשאנחנו מדפדפים בעיתון ורואים איזושהי מודעה מעוצבת וחתומים עליה טייסים או רופאים או סופרים או מי שחתום עליה, יש כאן עבודת הכנה מאוד מאוד רצינית. זאת אומרת, מודעה לא מופיעה ככה סתם בעיתון. גם מישהו שילם על זה כסף. אחד, מישהו שילם על זה כסף. שתיים, מישהו דאג לאסוף את החתימות של האנשים. מישהו ניסח איזשהו נוסח, איזושהי אמירה. גרפיקאי עיצב את העניין, הלכו, הרימו טלפון לעיתון ואמרו, אני רוצה מודעה במקום בזה, שילמו כסף. כל העסק הזה לוקח. לא, אנחנו גם אומרים משהו יותר מזה, כלומר, יום אחרי יום, קבוצה אחרי קבוצה, כלומר, זה דומה שיש כאן איזושהי יד ככה מלמעלה שמכוונת ומתאמת את הכל. זה נראה מרחוק וגם מקרוב, זה נראה כמו קמפיין, זה נראה כמו קמפיין שיש איזושהי מחשבה מאורגנת מאחוריו, איזושהי יד מארגנת מאחוריו, מישהו שמגדיר מי שם מודעה ראשון ומי שם שני ומי ביום הזה ומי ביום הזה, ויש עוד כל מיני תמונות שאנחנו רואים, ואנחנו באמת רואים קמפיין מאורגן, אין ספק שהוא ממומן, אין ספק שיש מחשבה מאחוריו, ואין ספק שיש בדיקה של דעת קהל מאחוריו. טוב, עכשיו תעזרי לי לזהות את המסר ואת מי בעצם רוצים לשכנע. מה רוצים למכור לנו פה, אני אשאל בפשטות. תראה, חייבים להגיד בהגינות רבה שהקמפיין הזה שאנחנו רואים עכשיו הוא סוג של תגובה לקמפיין שקורה לאורך הרבה מאוד זמן מאז, וקמפיין שמי שיזם אותו בעצם זה תושבי תל אביב, דרום תל אביב, סליחה, ששמו על השולחן של כולנו לפני לא מעט זמן, יותר משנה ושנתיים, את המצוקה שלהם, את המצוקה הכואבת, הקשה, את הבית שלהם שהפך לגיהנום. טוב, אבל אי אפשר להשוות את ההפגנות של שפי פז וחברותיה שם בדרום תל אביב לדברים האלה שאנחנו רואים כאן בימים האחרונים. אי אפשר להשוות את שפי פז עמוס עוז כדוגמה, בלי להתייחס אליו באופן אישי, אלא עמוס עוז כמשל, אוקיי? בעיקר בשל העובדה ששפי פז חיה יום יום שעה שעה, עם סביבה שבמשך כמה שנים השתנתה מן הקצה לקצה, עם שכנים, עם השתלטות עוינת לגמרי על השכונה שלה, לבין איזשהו סופר שלא נתקל בהם ביום יום, שלא נמצא איתם, שלא רואה אותם, שהם מבחינתו איזשהו רעיון שצריך להגן עליו. אז איזה סיכוי יש לאותן נשים, לשפי פז וחברותיה, בזירה התקשורתית, אל מול הכסף הגדול שמזרימים ארגונים כאלה ואחרים אל תוך הקמפיין הזה, ואל מול המסרים המאוד מחודדים, מאוד רהוטים, אנחנו רואים את אותם אנשים שמתראיינים כל היום על הקמפיינים האלה. תראה, אמיר, יש פה בסוף שני כוחות. אנחנו לא צריכים להיות מצד אחד לא תמימים, ומצד שני גם לא מחפשים את הכסף הגדול מאחורי הקמפיין. גם אם הקרן חדשה או כל גוף אחר מזרים כסף, עכשיו כמה מזרימים? נותנים כסף לקמפיין כן. ומכסים את העלויות שלו. אני חושבת שלשפי פז ולחברות שלה, לתושבי דרום תל אביב, יש אמירה אותנטית. האמירה האותנטית הרבה מאוד פעמים, היא עומדת יפה אל מול קמפיינים מתוזמנים, מתוזמרים וממומנים. כן. לא צריך להקל ראש בזעקה אמיתית וכואבת. ובעניין הזה, אנחנו רואים פה שני קמפיינים, שבאמת כל אחד עושה את החלק שלו, וכל אחד מדבר לקהל אחר. ובסוף, קמפיין מול קמפיין זה הדבר שעושה הכי טוב לקהל עצמו. זאת אומרת, הקהל של אנשי הימין או אנשי דרום תל אביב שמרימים קמפיין ומישהו מרים כנגד, הם עושים טוב אחד לשני במובן הזה שהם מחדדים זה את המסרים של זה, okay. ומגבשים סביבם קהל, כמו שאחמד טיבי או חנין זובי עושה מצוין לסמוטריץ' בדיוק באותו אופן. אני רוצה להגיד מילה במשפט, אחת לפני, במשפט. במשפט יש כאן מקרה כואב מאוד, יש פה טרגדיה אנושית, מצד אחד אותם תושבי דרום תל אביב, אנשים שהופקרו על ידי העירייה והופקרו על ידי המדינה שלנו, ממש הופקרו, מצד שני פליטים, אלה שהם אכן פליטים, והם לא השמונה או האחד עשר, אני מאמינה שיש הרבה יותר, צריך לבדוק את זה לעומק. אוקיי. רק מי שהם אכן פליטים ולא מהגרי עבודה, מה שרובם לפחות כרגע. רק מי שהם אכן פליטים,
אכן ראויים ללב החם שלנו, לקליטה נעימה וטובה. לימור, המסר ברור. ואנחנו צריכים להיות במובן הזה אור לגויים. תודה רבה לך, לימור ברון, תודה. לילה טוב.